הסביבה, בשביעה רבה כל כך של נמלים שלא ראית מעולם. בתחנות מסחר פיניטיות לאגון, קנה סחורות משופחות לרוב, פנימים ואלמוגים. בשנה רביעית, כל פעם שיש מחזור חדש של המכינה, אנחנו נפגשים בספסל הזה. יש שם מסע הכנה שלכם, ואני משבח את עצמי ואת השביל. מילים שונים של בסמים טובים. ככל שרק תמצא בסמים טובים. עליך לבקר בערי ארדי מצרים, ללמוד מאלה היודעים. וכל הזמן חשוב על איתקה, יראותך ולא הגיע שמה. אך אל לך להחיש את מסעך, כתב שימשך שנים רבות. כשתגיע אל האיש שלך, זקן, עשיר בכל מה שרכשת בדרך, אל תצפה שאיתקה תעני. אני לא יודע מה יש לך בעיה עם זה לאכול אוכל טוב. אתם יכולים שקט? רגע, רונן. איתקה העניקה לך מסע יפה. אלמלא לא היית בכלל יוצא לדרך. יותר מזה לא תוכל לתת. והיה כי תמצאנה ענייה. לא ריצה אותך איתקה. וכאשר תשוב ואתה חכם, רב ניסיון, תוכל אז להבין מה הן איתקות לאלה. שכנותיך ישראל מה טובו אוהלך יעקב משכנותיך ישראל. שמואל אמרתי שאני רוצה לגלת ספרים, נכון? יש לנו כל מיני סוגים. ברגע שאנחנו אומרים שאנחנו שומרים על כשרות של כלים, יעני לא מערבבים בשר וחלב בכלים גם, זה אומר שאו בגלל שאין לנו שתי כיורים בכל דירה. לא נראה לי שחייב שנגיד אנחנו קונים חסה שהיא תהיה כשרה, בגלל שהרבה פעמים החותמת הזאת בכשרות היא עניין של פשוט שהחברות, כאילו מי שנותן את ההכשר פשוט רוצה להרוויח אותה. כיורים נפרדים כל מה שזה כולל, ובלי להכניס אוכל לא כשר, ובלי שיש שם גם סטייקים לא כשרים. מי בעד? לא רד. מחיאות כפיים. וואו, מטורף! איזה מדרגות! ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן! אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לבד.